אני חי לי מיום ליום, מפזר את ימיי לרוח, אנשים מתחתנים סביבי, גם אני רוצה קצת לנוח, אומרים שהאדמה שלנו מסתובבת סביב צירה. איפה הציר שלי? להסתובב זה דבר נורא. לא כל כך יפה, ולא בן 16, אבל יודע מה שהוא על העולם הזה, ואם היא רצינית, ואם היא רק תרצה תמורת מילה אחת, אתן כל כך הרבה. פה ושם מופיעה גברת, כמו פתחנת רכבת נידחת, מי שרצתה בי בערב, חזרה בעים עלות השחר. אומרים שהשמש שלנו בוערת כבר מיליון שנה. תגידי, כמה יכול לבעור אדם? ובסך הכל בשביל מה? בשביל מה? לא כל כך יפה, ולא בן 16, אבל יודע מה שהוא על העולם הזה, ואם היא רצינית, ואם היא רק תרצה תמורת מילה אחת, אתן כל כך הרבה. לא כל כך יפה, אז מה? ולא בן 16, אז מה? אבל יודע מה שהוא על העולם הזה, ואם תושיט לי יד, ואם היא תתרצה תמורת מעט מאוד, אתן כל כך הרבה.